עכשיו חיפוש עם בית משפט שמתיר לנו לעשות חיפוש במקום שזה. בעקבות תלונה שהתקבלה למשטרת ישראל, נפתחה חקירה בשיתוף יחידת הפיצוח של משרד החקלאות ובשיתוף משטרת ישראל בגין עבירות של התעללות בבעלי חיים וקבלת דבר במרמה. מהחקירה עולה כי וטרינר אשר נתן שירותים למספר עיריות, התפקיד שלו היה לסוף חתולים על ידי לוכדים ששייכים אליו ולעקר אותם ולסרס אותם ולהחזירם למקומם הטבעי מאיפה שהם נלקחו. החשוד בשיתוף אחרים דיווח על מספר חתולים רב מעבר למה שהוא באמת אסף, וזאת בשביל לקבל כספים מאותם עיריות, כספים שלא היו מגיעים לו בעצם. הבוקר בתום חקירה סמויה נעצר החשוד, נערכו חיפושים בביתו ובמרפאותיו, והחקירה נמשכת.